שלום לכולם וברוכים הבאים למפגש החמישי והאחרון של קורס הערכת הסיידר. והפעם נדון בפתרון בעיות בסיידר. רק מזכיר לכם שאם אהבתם את הסרטון, תנו בלייק, ואם יש לכם שאלות, תכתבו אותן בהערות ואענה עליהן. אם עדיין לא עשיתם סאב לערוץ שלי, בבקשה תלחצו על הסאב ותקליקו על הפעמון כדי לדעת מתי יוצאים הסרטונים הבאים. בנוסף, אתם יכולים לראות את ה-Social Media Handles שלי מתחלפות כרגע על המסך, או למצוא אותן בתיאור של הווידאו, ואתם מוזמנים לעקוב כדי לדעת מתי יוצאים הפרויקטים הבאים שלי. אני מנסה להרים את ערוץ היוטיוב הזה כדי להפיץ ידע על בירה, סיידר ותמד בישראל, וכל לייק שלכם יעזור לסרטונים להגיע ליותר אנשים. כמו כן, תודה רבה לכל האנשים שעזרו לי להתארגן על ציוד אודו ווידאו טוב יותר. אני מניח שאתם יכולים לשמוע את ההבדל בין ההרצאה הזו להרצאות מהתחלת הערוץ, ובעתיד יצאו גם סרטונים. ועכשיו, ללא הקדמות נוספות, נעבור להרצאה של היום על פתרון בעיות בסיידר. זוהי ההרצאה החמישית והאחרונה בקורס הערכת הסיידר. ובה נתמקד בפתרון בעיות בסיידר. זוהי תוכנית המצגת להיום, ובה נדבר על למה אנחנו צריכים לפתור בעיות בסיידר, על טעמים נפוצים בסיידר, ואיך אנחנו יכולים להשפיע עליהם. נתחיל מלחזור להגדרה של הערכה. הערכה היא אומדן סיסטמטי ובעל מבנה של משהו, או קביעה של ערך, חשיבות או שווי, בהתאם לסט של סטנדרטים. אבל לא כל סיידר הוכן בצורה טובה ואופטימלית, ולכן שופט סיידר טוב אמור להיות מסוגל לזהות, לתאר ולנתח בעיות נפוצות בסיידר, ולספק למצסן פידבק לגבי פתרונות אפשריים לבעיות שזוהו. אבל שופט צריך להיות זהיר שלא להפוך למוצא פגמים ולחפש פגמים ובעיות איפה שאין כאלו. כדי להיות מסוגל לתת פידבק לשיפור, שופט צריך להכיר את טעמי הלוואי האפשריים ואיך לתקן אותם. ראינו שחלק מהערכה מלאה של סיידר זה לתת משוב למתססן לגבי איך הוא יכול לשפר את הסיידר שלו. אז עכשיו נעבור לדבר על טעמים וטעמי לוואי שיכולים להופיע בסיידר, ואיך המתססן יכול להשפיע עליהם. ההרצאה הזו מאוד חשובה לחלק של הפידבק, ששווה 20 נקודות בבחינת הטעימות של ה-BJCP. התרכובת הראשונה שנדבר עליה היא אצטלדהייד. אצטלדהייד היא תרכובת שאין לה צבע, אבל היא מאוד נדיפה ונוצרת כאשר אלכוהול מתחמצן. לתרכובת הזו יש ארומה של תפוחים ירוקים, דשא קצוץ, עלים ירוקים או צבע לטקס. הגורמים הנפוצים להיווצרות של אצטלדהייד הם הסרה מוקדמת מדי של הסיידר מהשמרים, זיהום בקטריאלי בעיקר על ידי זימומונס או אצטובקטר שידועים כיצרנים פרוליפיים של אצטלדאייד. חוסר חמצון של המאסט לפני התסיסה וחמצון של המאסט אחרי התסיסה גם יגרמו להופעת אצטלדאייד. בשביל להוריד את רמות האצטלדאייד, ניתן לשמרים להפוך אותו לאלכוהול. נשאיר את הסיידר על השמרים עד שהתסיסה מסתיימת והשמרים ניקו את הסיידר. נחמצן את התירוש כמו שצריך לפני התסיסה ונימנע מספלשים וחמצון אחרי התסיסה. הארומה והטעם הבא שנדבר עליו היא חומצה אצטית. חומצה אצטית היא החומצה שנותנת את הטעם לחומץ. אנחנו מרגישים חומצה אצטית כמו חומץ. חומצה אצטית מגיעה מזיהום של אצטובקטר. אצטובקטר הוא בקטריה שהופכת אלכוהול לחומצה אצטית בנוכחות חמצן. כדי להימנע מזה, נוודא שאין זיהום, נוודא שזן השמרים נקי ובריא, ונוודא שאין לנו מקור לחמצן. הטעם הבא שנדבר עליו הוא אלכוהול. מה שנותן את הטעם הזה הוא אתנול ואלכוהולים אחרים. הטעם הזה יכול להיתפס כחם, מתובל, או הרגשה של יין, ובדרך כלל משאיר אחריו הרגשה חמה או שורפת בחך, ובטעם הנלווה, וכמרירות מוגברת. הרגשה של אלכוהול תיווצר כאשר הסיידר הוצס בטמפרטורה חמה מדי, לא נתנו לסיידר מספיק זמן להתיישן ולהתבגר, אם הייתה תסיסה לא טובה, כבידה התחלתית גבוהה מדי, או יותר מדי סוכרים, אטנואציית יתר וזיהום. אנחנו יכולים להימנע מהטעמים האלו עם טמפרטורה תסיסה נמוכה יותר, אפשר להשתמש בפחות סוכרים בסיידר, להשתמש בזן שמרים שמגיע לאטנואציה נמוכה יותר, לבדוק את הבריאות של השמרים לפני שמגישים אותם, לוודא שיש מספיק מזיני שמרים וחמצן, לבדוק האם יש זיהום, ולוודא שיש מספיק טעים של שמרים. אחרי אלכוהול, נעבור לדבר על אפיצות או טנינים. הטעמים האלו נגרמים כתוצאה מפוליפנולים שיוצרים אפיצות. אנחנו תופסים את הטעמים האלו כעפיצים, גורמים לחיווץ של הפה, הרגשה קשה שנשארת, מרירות מוגברת או סיומת יבשה. הסיבות שבגללן נקבל המון פנולים בסיידר יהיו בדרך כלל מבחירה של זני תפוחים או אגסים, תוספות של עץ, תה, עסבתי טיבול עפיצים או מרים, או פירות תניניים אחרים שנמצאים בסיידר. רמות גבוהות של חומציות בדרך כלל צריכות רמות נמוכות יותר של תנינים ולהפך. משקה עם רמות תנינים גבוהות, ישתפר בדרך כלל עם הגיל. אם הוספנו תבלינים או פירות עם תנינים, צריך לשים לב שהם ישתלבו עם הסיידר. הטעם הבא שנדבר עליו הוא טעם של כימיקלים. הטעם הזה נתפס על ידינו ככימיקלי, טעם של ויטמינים, מזיני שמרים או מלח, ולפעמים יכול לבוא גם בארומה. זה לא תקין בכל סיידר שבו זה מופיע. הגורמים להופעה של טעמים כימיקליים יכולים להיות מים, אם השתמשנו ברקז ומים להכנת המאסט, שימוש ביותר מדי נוטריאנטים שמשאירים טעם כימי בסיידר, ואם לא שטפנו טוב, חומרי ניקוי או חיטוי, או לחילופין תמציות טעם המשאירות כזה טעם. הטעם הבא נקרא סיידר חולה. בסיידר כזה יש רמות מאוד גבוהות של אצטלדאייד והידרוגן סולפיד, שמרגישים לנו כלימונים או בננות רקובים, ובדרך כלל סיידרים כאלו יהיו ממש עכורים וכמעט בצבע של חלב במראה שלהם. זה שוב לא תקין בכל סיידר. הגורמים לתופעה הזו היא הבקטריה זימומונס מוביליס. זוהי בקטריה אנאירובית, והיא לא פעילה ברמות גבוהות של חומציות. אם הסיידר כבר מבוקבק, אין אפשרות לתקן את זה, אבל אם אנחנו עדיין במיכל, התססה נוספת עד ליבוש מלא תנקה את רוב האצטלדאייד. התופעה הבאה שנדבר עליה איננה טעם או ארומה, אלא פגם במראה של הסיידר. הפגם הזה הוא עכירות, והוא יכול להופיע כחלקיקים שמונעים מעבר אור דרך הסיידר. חלקיקי שמרים שצפים וחוסר בצלילות. פרי ידוע לשמצה בתור משקה שקשה מאוד להצליל אותו, ולכן קצת עכירות בפרי איננה בעייתית. בסגנונות אחרים, הכמות והסוג של העכירות יקבעו כמה בעייתי הפגם הזה. הגורמים להופעה של הייז בסיידר יכולים להיות שמרים שנשארו מרחפים בסיידר, פירות שלא הוצצו, חומרי הצללה שלא עבדו, הוספה של מיץ מתוק לצורך המתקה, פקטין הייז וזיהום בקטריאלי, או על ידי שמרי בר. ועכשיו נעבור על מתיקות צובטת או מתוק מדי. אנחנו תופסים את זה כמתוק מדי, טעם של סירופ, גוף מאוד כבד, הרגשה שעוטפת את החך, או כחוסר בחומציות או תנינים לאיזון הסיידר. זה אף פעם לא תקין. הגורמים לזה יכולים להיות יותר מדי תוספות של מיץ להמתקה, או שימוש בבלנד של פירות ללא מספיק חומציות ואורטנינים. ברוב המקרים שולטים על התופעה על ידי הוספה של חומציות מפירות, או איזון לאחר התסיסה או בלנדינג. עכשיו נדבר על דיאצטיל. דיאצטיל הוא חומר שנותן ארומה, טעם ותחושה מחליקה על החך של חמאה. דיאצטיל נתפס על ידינו כחמאה, קרמל חמה, פופקורן של סרט או ארומה וטעם של טופי. לפעמים זה ילווה בהרגשה חלקה על הלשון. הגורמים להופעה של דיאצטיל בסיידר יכולים להיות הפרדה מוקדמת מדי של הסיידר מהשמרים, רמות נמוכות של מזיני שמרים וחמצן במאסט, ובקטריה שיוצרת חומצה לקטית כמו פדיוקוקוס. כדי להימנע מההופעה של דיאצטיל בסיידר, ננסה זן שמרים אחר, נחמצן את המאסט לפני התסיסה, נוריד את טמפרטורת התסיסה הראשית ובשלב השיהוי, נעשה תסיסה שנייה חמה יותר ו/או ארוכה יותר, נשתמש בשמרים בריאים בחמות מספקת, נוודא שיש מספיק מזיני שמרים במאסט, נבדוק האם יש זיהום, ניתן לסיידר לנוח על השמרים עד שהוא מסיים לצוס, ולא נעביר את הסיידר ולא נפלטר אותו מוקדם מדי. לא נעשה קולד קראש מוקדם מדי, ניישן את הסיידר בטמפרטורות נמוכות ונימנע מהוספה של חמצן תוך כדי התסיסה. נעבור לדבר על אתיל אטילצטט אתיל הוא אסתר שבכמות נמוכה מביא פירוטיות שאצלי נתפסת כתפוח אדום או אגסים. בכמות גבוהה הוא נותן טעם חמוץ ושורף של הצטון. זה לא תקין בשום סיידר. הגורמים להופעה של המון אטילצטט הם תסיסה לא טובה, עם מעט מזיני שמרים. לא מספיק חמצן, לא מספיק תאי שמרים, זיהום, בעיקר על ידי זימומונס, ואסטריפיקציה בין חומצה אצטית ואתנול. הארומה הבאה שנדבר עליה היא ארומה של חווה, או בשם הכימי שלה, אינדול. אנחנו מרגישים את הריח הזה כחווה, אסם, צמיחה של סוס, אור, סוס זקן, כלב רטוב, ועוד המון תיאורים נחמדים. אם זה בא ברמות גבוהות, הגורמים לזה יהיו בדרך כלל זיהום על ידי בקטריות או ברט. אם זה בא בכמויות קטנות, זה יגיע בדרך כלל כארומות שנפוצות בתסיסה מלולקטית. תוספות של גופרית, כפי שהזכרנו במפגש השלישי, יכולות לעזור לדכא פעילות גם של בקטריות וגם של ברט. גם לשמור על הסיידר ב-PH נמוך של פחות מ-3.8 וטמפרטורות נמוכות מתחת ל-15 מעלות צלזוס, יעזרו להימנע מפעילות בקטריאלית. הדבר הבא שנדבר עליו הוא שמרי פילם. אלו שמרים שיוצרים קרום לבן על הסיידר, כמו שמופיע בתמונה. זה יכול להופיע בפרמנטור או בבקבוק, או אם הקרום נשבר, הם יכולים להתערבב בנוזל ולהופיע בתור פלייקס. השמרים האלו יכולים ליצור ריח חזק של ממסים כימיים כמו את וגם לפרק את האלכוהול ולהפוך את הסיידר למימי או מסטי. זה לא תקין בשום סיידר, אבל ברמות נמוכות זה יכול לתרום למורכבות. בשום פנים ואופן זה לא בסדר מעבר לזה. הגורמים להופעה של קרום כזה הם זיהום על ידי שמרי בר אירומים. אפשר להעביר את הסיידר מהקרום תוך כדי שנזרים לא לשבור או לערבב את הקרום. לאחר מכן נוסיף גופרית ונשמור על הסיידר מחמצן ובטמפרטורות נמוכות. עכשיו נעבור לדבר על טעם פרחוני. נרגיש את זה בדרך כלל כפריחה של פרחים, בארומה וטעם של בושם. ברוב המקרים זה יהיה בסדר בסיידר, תלוי במקור שלו ובסגנון. הגורמים להיווצרות של ארומות פרחוניות הם בחירה של זן שמרים, בחירה של זני תפוחים, וארומה פרחונית מתבלינים או פירות אחרים בשימוש. יש לשים לב שיש מיני תפוחים מאוד פרחוניים. אם יש לנו ארומה של מי ורדים, זה יכול להיגרם גם מטעם של התפוחים וגם מציסה של חומצות אמינו על ידי השמרים. הטעם הבא שנדבר עליו הוא אסתרים. אסתרים נותנים ארומות וטעמים של פירות. זה יכול להיות תפוחים, בננה, אגס, ענבים, תותים, הדרים ועוד. איזושהי רמה של פירותיות צריכה להופיע בסיידר, אחרי הכל הוא עשוי מפירות. אבל, במקרה של סיידר שעבר תסיסה מלולקטית, זה יכול להיות ממש לא כמו הפרי המקורי. הגורמים להופעה של יותר אסתרים בסיידר הם טמפרטורות תסיסה גבוהות, זן שמרים, תסיסה עם מעט מדי נוטריאנטים, חוסר בחמצן וכבידה גבוהה. כדי להוריד את כמות האסתרים בסיידר, כדאי להשתמש בטמפרטורות תסיסה נמוכות יותר, לנסות להשתמש בזן שמרים נקי יותר, לחמצן את המאסט כמו שצריך לפני התסיסה, להוריד את הכבידה ההתחלתית, נדאג שתהיה כמות שמרים מספקת, אבל יש לזכור שצריכה להיות רמה כלשהי של פירותיות ושתסיסה מנולקטית מורידה את הרמה של הפירותיות. הטעם הבא שיכול להופיע בסיידר הוא טעם של גרניום. הטעם והערום האלו מרגישים לנו כקשים, ירוק לא נעים של עלים וטעם של עלי גרניום. זה לא תקין בשום סוג של סיידר. הטעם הזה מופיע בסיידרים כאשר יש פעילות של בקטריות שמייצרות חומצה לקטית בנוכחות של סורבת. לכן, אם מוסיפים סורבת, צריך להוסיף גם גופרית כדי לדכא פעילות של בקטריות לקטיות. אם החומר הזה מופיע, אין אפשרות להיפטר ממנו. הטעם הבא שנדבר עליו הוא טעם מתכתי. זה מרגיש לנו כמים שיש בהם יונים של מתכות ובמיוחד ברזל. אנחנו תופסים מתכת כטעם של ברזל, נחושת, מטבעות או כדם. בנוסף, הסיידר יכול לקבל צבע ירוק אם היה במגע עם נחושת או פלדה, או צבע ירוק שחור אם היה במגע עם ברזל. הגורמים להופעה של הטעם הזה הם מגע עם מתכת, יותר מדי תוספות של מזיני שמרים, ציוד חלוד, ציוד לא נקי ועוד גורמים שיכולים להוסיף מתכות לתירוש. בשביל להימנע, נוודא שהמים לא מכילים יונים מתכתיים, נפחית שימוש במזיני שמרים, נבדוק שהציוד לא חלוד ועבר פסיבציה, נשטוף את חומר החיטוי במידה וצריך לפי הוראות היצרן. הטעם והערומה הבאים הם טעמים וערומות של עובש. הטעמים האלו יכולים להיגרם מפקקי שעם שנגועים ב-TCA, אבל ברוב המקרים הם יגיעו מעובש. זה ירגיש לנו כמו לחם ישן, עובש או כמו מרתף לח, אדמתי או כמו קומפוסט. הגורמים לזה יכולים להיות חמצון, גדילה של עובש, מים וחומרי גלם מעופשים, זיהום בקטריאלי, או שזה יכול להיות סגירה עם פקקי שעם נגועים ב-TCA. כדי להימנע מזה, נקפיד להימנע מחמצון של הסיידר אחרי התסיסה, נבדוק את הסניטציה של הציוד, נימנע משימוש בלטת כבולי, נבדוק את המים כדי לוודא שאין להם ארומה מעופשת, ונשתמש בפירות טריים ולא רקובים. אם זה כבר הופיע, אין מה לעשות עם הסיידר. הדבר הבא שיכול להופיע הוא ארומה של כלוב של עכברים. אנחנו בדרך כלל תופסים את הארומה הזו ככלוב של מכרסמים, פרווה רטובה של מכרסמים, לפעמים קצת לחמי, פופקורן או צ'יריוס. בדרך כלל הטעם הזה נבנה וברוב הפעמים זה לא יהיה ברור על ההתחלה. המלחים שגורמים לזה ונמצאים בסיידר צריכים להתפרק בפה ואז הם הופכים לנדיפים. היכולת להרגיש את זה משתנה כתלות ב-PH בפה של התואם. לשטוף את הפה בתמיסה עם מי סודה לשתייה מאוד יכול להדגיש כאלו טעמים. זה לא בסדר אם זה נמצא בכל סיידר. הגורמים להופעה של הטעם והסיידר האלו הם זיהום על ידי זנים של ברטנומייסיס או לקטובצילוס, אם זה בכוונה או לא בכוונה. הדרך לשלוט בהופעה של זה היא להשתמש בכמות נכונה של סולפיטים ל-PA של הסיידר כדי למנוע תסיסה שנייה. אם גילינו את זה ברמות נמוכות בהתחלה, אפשר להוסיף עוד סולפיטים ולשמור את הסיידר בקירור וב-PH מתחת ל-3.5 כדי לעצור את ההתפתחות של זה. אבל אם זה כבר נמצא, אי אפשר להיפטר מזה. התופעה הבאה שנדבר עליה היא שמנוניות או חבליות. זה לא טעם וריח אלא הרגשת חך ומראה. הסיידר נראה ומרגיש כמו ג'לי שמנוני. וזה לא תקין בשום סיידר. הגורמים לזה הם זיהום על ידי זנים מסוימים של לקטובצילוס. כדי לדכא פעילות של הזנים האלו מומלץ להשתמש כמו שצריך בסולפיט בהתאמה ל-PH של הסיידר. אם זה כבר הופיע, החדשות הטובות שאם עדיין לא בקבקנו אפשר לטפל בזה על ידי תוספת של ברטנומייסיס. במשך הזמן הברטנומייסיס יפרק את הג'לי הזה ויחזיר את הסיידר למצב תקין. אמנם יהיו לנו ארומות של ברט, אבל אם בלנדינג נכון, אפשר לגרום לסיידר הזה להוסיף מורכבות לסיידרים אחרים. הארומה הבאה שנדבר עליה היא ארומה של חימצון. הארומה הזו ברוב המקרים תיתפס אצלנו כארומה של קרטון רטוב. אנחנו מרגישים את זה כמעופש, נייר או קרטון רטוב, גם בארומה וגם בטעם. אבל לפעמים חימצון יכול לתרום טעמים של שרי, קרמל, אור, אגוזים או פירות פגומים או מיובשים. לפעמים עם ירירות מוגברת ובדרך כלל בצבע כהה יותר. זה תקין בסיידרים כתלות בסגנון, החוזק והמאפיינים של החמצון. כדי להימנע מהבעיה הזו בסיידר, נבדוק את התהליך שלנו למקומות שבהם יכול להיכנס חמצן. נוודא שאין שום ספלאשים בזמן ההעברות או האריזה, נבדוק את הפקקים ואת האטמים של הבקבוקים או החביות להתאמה טובה. נשטוף בקבוקים עם פחמן דו חמצני לפני שנבקבק, נשמור את הסיידר בקירור ונשתה אותו טרי, ונשתמש בנוגדי חמצון כמו סולפיטים וחומצה סקורבית. הארומה והטעם הבאים מגיעים מהשמרים, והם קבוצה של חומרים שנקראת פנולים. פנולים הם קבוצה גדולה של חומרים כימיים אורגניים, והם יכולים לבוא בצורות שונות כמו תבלינים, מסבי טיבול מסוימים, ציפורן, פלפל שחור או וניל בטעמים הטובים, או לחילופין, עשן, פלסטיק, פלסטר, מי שטיפת פה, חומר חיטוי רפואי או ארון תרופות בטעמים הלא טובים שהם יכולים להביא. הופעה של פנולים תהיה תקינה רק בסיידרים שעברו את סיסם אלולקטית, אבל רק אם היא לא שולטת, או בסיידרים תבלינים. הופעה של החומרים האלו יכולה להיות כתוצאה מזיהום בשמרי בר, כתוצאה מציסה מלולקטית, ואם יש נוכחות של כלור, הם גם יתרכבו ביחד וייצרו כלורופנולים. תוספות של פירות ותבלינים גם יכולים להוסיף פנולים, וגם כן שימוש בעץ וחומרי ניקוי שדורשים שטיפה. הארומה הבאה שנדבר עליה גם מגיעה מהשמרים, ארומה של ממסים או אלכוהולים רעים. אנחנו מרגישים את הארומות של החומרים האלו כהרגשה חמה, ואפילו בוערת על החך, שנשארת לסיומת ובטעם הנלווה. זה יכול גם להופיע כאצטון או חומר ניקוי חזק, גם בטעם וגם בארומה. זה לא תקין בשום סיידר. כדי להימנע מארומה וטעמים של אלכוהולים רעים, ננמיך את טמפרטורות התסיסה. נגיש מספיק שמרים, ונוודא שהם בריאים ופעילים ועם מספיק חומרי הזנה וחמצן. נקפיד יותר על חיטוי, ונוריד את הכבידה ההתחלתית. ועכשיו נעבור לדבר על חומציות. חומציות היא טעם שקורה כאשר ה-pH יותר מדי נמוך. חומציות נתפסת כ-tartness על החך, או ברמה גבוהה היא גם יכולה להופיע כטעם חד ונקי של חומצה. החומציות בסיידר צריכה לאזן את המתיקות והאלכוהול ביחד עם התנינים כדי ליצור משקה שמצד אחד אינו מתוק מדי, ומהצד השני אינו חומצי מדי לשתייה. חומציות לעולם לא צריכה להיות קשה או חותכת, וחייבת להיות באיזון שמתאים לסגנון והמתיקות שאליה כיוון המתססן. הגורמים לחומציות בטעם יכולים להיות שימוש בתוספות חומצה כדי לאזן את הסיידר לאחר התסיסה, שימוש בתפוחים או אגסים מאוד חמוצים, שימוש בפירות אחרים מאוד חמוצים, או זיהום בעיקר על ידי ברט אצטובקטר, ומבחר רחב של לקטובצילוסים ופדיוקוקוסים. בשביל להימנע מחומציות גבוהה מדי, נבדוק שאין לנו זיהום וניזהר בתוספות חומצה לאחר התסיסה. במידה וקיבלנו סיידר חומצי, יש לזכור כי התפיסה של חומציות מושפעת מאוד ממתיקות ולכן נוכל להמתיק את הסיידר כדי להוריד את התפיסה של החומציות. כדי להשפיע על המתיקות, אפשר גם להוריד את רמת הגיזוז ולהעלות את טמפרטורת ההגשה, שגם יגרמו לסיידר להרגיש יותר מתוק או להוריד מרכיבים אחרים שמשפיעים על המבנה כמו תנינים, ולבסוף, תסיסה מלולקטית גם מורידה חומציות. הארומה והטעם הבאים שנדבר עליהם הם טעמים מעושנים או טעמים של תבלינים. הטעמים האלו גם נגרמים מפנולים. החומרים האלו יכולים להריח לנו כמו תבלינים, ג'ינג'ר, פלפל, ציפורן או דברים מעושנים, נקניקים או בכלל פחם או שרוף. טעמים כאלו מותרים בסיידרים שעברו תסיסה מלולקטית, אבל אסור שישלטו. הגורמים לטעמים כאלו יהיו זיהום בקטריאלי. כדי להימנע, נבדוק שאין זיהום על ידי שמרי בר או ברט ושאין תסיסה מלולקטית. את שני הדברים אפשר לעשות על ידי תוספות של סולפיטים. ועכשיו נעבור לדבר על ארומה וטעם של גופרית. ארומה של גופרית יכולה לבוא מכמה תרכובות שמכילות גופרית ותורגש בטעם, אבל בעיקר בארומה. ארומות גופרתיות נפוצות הן הידרוגן סולפיד, שבדרך כלל מביא ארומה של ביצים רקובות או ביוב. דימטיל סולפיד, שמביא ארומה של תירס מבושל או של ירקות מבושלים. מתנתיאול, שמביא ארומה של זבל, מים עומדים, או ביוב סתום, דו-תחמוצת גופרתית, שמביאה ארומה של גפרור שרוף, ובריכוזים גבוהים יכולה להכאיב באף, דימטיל סולפיד, שמביא ארומה וטעם של כרוב או גומי, ואטילמר קפטן, שמביא ארומה של בואש, בצל או שום. כמו שאתם יכולים לראות, המשותף לתרכובות גופרתיות, הוא שהן לא נעימות. תרכובות גופרתיות ברמה גבוהה אינן מקובלות בשום סיידר. הגורמים להופעה של תרכובות גופרתיות הם השמרים. השמרים יוצרים גופרית במהלך התסיסה, אך היא מתנדפת כגז מהסיידר, ובסוף התסיסה השמרים מנקים את מה שנשאר. אבל, אם השמרים לא עבדו כמו שצריך, או שעברו אותו ליזה, הגופרית תישאר בסיידר. חוסר בנוטריאנטים וחמצן יכול לגרום לשמרים להפריש יותר גופרית, ויכולות להיות גם תרכובות גופרתיות במים שמשתמשים בהם או בתוספים. לכן, נוודא שהשמרים בריאים וששמנו מספיק טעים. נוודא שיש מספיק חומרי הזנה, נוודא שיש מספיק חמצן, נוודא שאין שינויי טמפרטורה רציניים, נשקול להחליף לזן שמרים יותר נקי, ונפריד את הסיידר מהשמרים לאחר סיום התסיסה השנייה. נוודא שאין זיהום. אם השתמשנו במים, נבדוק את המים שלנו לריח של גופרית ונבדוק את המצב של השמרים לפני שנשתמש בהם. עכשיו, אחרי שדיברנו על גופרית בכללי, נעבור לדבר רגע על סולפור דיוקסיד או דו-תחמוצת גופרתית. הארומה של החומר הזה מגיעה כגפרור שרוף וגורמת לכאב באף. היא גם יכולה להוסיף טעם סבוני לסיידר ברמות גבוהות היא אינה מקובלת, אבל אם היא מופיעה בכמות קטנה, ניתן לה להתנדף ואז נשפוט את הסיידר. הארומה הזו ברוב המקרים תבוא משימוש בסולפידים, כדי לדכא פעילות בקטריאלית וחמצון. דו-תחמוצת הגופרית מתפקדת גם כמונע חמצון וגם כחומר אנטי-בקטריאלי. כמות הסולפידה הדרושה כדי להגן על בית של סיידר מאוד תלויה ב-pH, וכאשר הוא גבוה, צריך כמות גדולה של סולפיט שיכולה לתת לסיידר ארומה של גפרור שרוף. כדי להוסיף פחות דו-תחמוצת הגופרית, נוריד את ה-PH של הסיידר לאחר התסיסה. רמות נמוכות מקובלות בסיידר, ויש לתת להן זמן להתנדף. הטעם הבא שנדבר עליו הוא טעם בסיסי ואחד הדברים שנותנים את המבנה לסיידר. אנחנו חייבים להעריך אותו בכל סיידר, והמון פעמים ניתן פידבק לגבי איך לשנות אותו, אם חסר או אם יש יותר מדי. הטעם הזה הוא כמובן מתיקות. המתיקות היא חלק חשוב מהאיזון של הסיידר. לכל סיידר תהיה איזושהי רמה של מתיקות. השמרים לא יכולים להמיר ממש ממש כל מולקולה אחרונה של סוכר שיש בסיידר, ותמיד יישארו קצת סוכרים שארייתיים מכל תסיסה. לרוב השמרים יש מספיק סיבולת כדי להתסיס עד הסוף את הכבידה של מיץ התפוחים. ולכן, ברוב המקרים, אם הסיידר מתוק זה יהיה כתוצאה מהמתקה רצינית מדי לעומת רמות האלכוהול, החומציות והתנינים. לפעמים, מתיקות גבוהה מדי יכולה להיווצר כתוצאה מקיב או מעצירה מוקדמת מדי של הציסה. שימוש בבלנד של מיצים עם יותר חומצה ו/או תנינים יכול לעזור לאזן את הסיידר. אבל, חשוב לזכור שבסיידר ניו אינגלנד צריך להיות טעם של סוכר חום. בנוסף, ישנם כמה זני תפוחים שיכולים לתת טעם של דבש לסיידר, ולכן חשוב לא להתבלבל בין מתיקות לדבשיות. ועכשיו נעבור לדבר על הרגשת חך של גוף. הוא יותר נכון לבעיה שאין לנו מספיק גוף בסיידר, והוא מרגיש מימי מדי. זה לא תקין בשום סיידר. הסוכרים במיץ תפוחים כמעט 100% סוכרים שניתנים לציסה, ולכן האטנואציה תהיה מאוד מאוד גבוהה. אחוז אלכוהול גבוה יותר, חומציות ובמיוחד תנינים יכולים לעזור להוסיף גוף לסיידר. גם המתקה של הסיידר אחרי התסיסה והייצוב יכולה לעזור, אבל חשוב לשים לב שהיא לא תיתן איזה טעם נע ולא מוצס לסיידר. חומצה מאלית לעומת זאת גורמת לסיידר להיות יותר מימי ואז אולי נרצה דווקא תסיסה מלולקטית כדי להוריד את הכמות שלה. ועכשיו נדבר על ארומה של ירקות רקובים. אנחנו נרגיש את זה כארומה של ירקות מבושלים בקופסת שימורים או רקובים. תחשבו על דברים כמו כרוב, סלרי, בצל, אספרגוס או גזר לבן. זה נגרם ברוב המקרים מזיהום בקטריאלי או כתוצאה משאריות של הידרוגן סולפיד שהתפרק לתרכובות מסריחות אחרות. זה לא מקובל בשום סיידר. בשביל להימנע מזה, נעודד תסיסה מהירה וטובה על ידי שימוש בשמרים בריאים ובכמות מספקת, עם מספיק חומרי הזנה וחמצן. בחלק מהמקרים זה ייגרם בגלל זיהום שעובד לפני שהשמרים מתחילים לעבוד, ואפשר להשתמש בסטרטר במקרה הזה כדי להכניס לסיידר שמרים שכבר עובדים, או כמובן, לוודא שאין לנו זיהום. נבדוק את המרכיבים לוודא שהם לא ישנים או מעופשים, במיוחד רקז תפוחים נוזלי ישן. והטעם האחרון שנדבר עליו היום, הוא טעם וארומה של שמרים. אנחנו מרגישים את זה כארומה של לחם, בריוש, גופרית, שמרים, מרמייט ועוד. הארומה הזו נגרמת מאוטוליזה של שמרים. זאת אומרת שהם פשוט מתפרקים לאחר שהם מתים ומשחררים את תכולתם לסיידר. כדי להימנע מזה, נשתמש בזן שמרים עם פלוקלואציה טובה יותר, ניתן לסיידר יותר זמן להתנקות לפני שנסיר אותו מהשמרים, נפלטר את הסיידר משמרים שנמצאים בתסיסה, נימנע מלהעביר שמרים בעברות בין מכלים, ניישן את הסיידר יותר, או שננסה זן שמרים אחר. וזהו, פה אנחנו מסיימים את ההרצאה של היום על פתרון בעיות בסיידר, וגם מסיימים את קורס הערכת הסיידר. אני מקווה שההרצאה והקורס היו אינפורמטיביים ומעניינים, ופתחו לכם את הראש בכל מה שקשור לסיידר. רק מזכיר לכם שאם אהבתם את הסרטון, תנו בלייק, ואם יש לכם שאלות, תכתבו אותן בהערות ואענה עליהן. אם עדיין לא עשיתם סאב לערוץ שלי, בבקשה תלחצו על הסאב ותקליקו על הפעמון כדי לדעת מתי יוצאים הסרטונים הבאים. מה אכפת לכם? קיבלתם קורס הערכת סיידר בחינם, רק תנו לחיצה על הסאב. בנוסף, אתם יכולים לראות את ה מדיה media שלי מתחלפות כרגע על המסך, או למצוא אותן בתיאור של הווידאו, ואתם מוזמנים לעקוב כדי לדעת מתי יוצאים הפרויקטים הבאים שלי. אני מנסה להרים את ערוץ היוטיוב הזה כדי להפיץ ידע על בירה בישראל. וכל לייק שלכם יעזור לסרטונים להגיע ליותר אנשים. הקורסים הבאים שיעלו יהיו קורסי הסיידר והבירה באנגלית, ובשנה הבאה ניפגש לקורסים חדשים על החסנה והגשה של בירה ועל סגנונות בירה. תודה שהייתם איתי. אני הייתי עומר באשה, ונתראה בסרטונים הבאים.